אז איך עובדים נכון עם הלהיט החדש ג'לי טיפס? מה צריך? קופסה של ג'לי טיפס, בייס, טופ ומנורת ייבוש קטנה. טיפס חייב להתאים בצורה מושלמת לציפורן, ולכן אני עוברת אחד אחד עד שאני מוצאת את הגודל המתאים. אני מנטרלת את הציפורן באציטון ומתחילה להכין. אני לוקחת שכבת בסיס נכבדה ומניחה אותה בתוך הג'לי טיפס. מדליקה את המנורת ייבוש הקטנה שלי ומצמידה טוב טוב לציפורן. זה חייב להיות מוצמד בצורה מאוד חזקה כדי שלא יהיו בועות. אחרי ייבוש של בערך 15 שניות אני מכניסה לעוד דקה של ייבוש לתוך המנורת ייבוש שלי. אני מחספסת את מצע הציפורן עם קצירה, אפשר גם להתאים את הצורה אם אתם רוצות לשנות. בעזרת ראש קר בית קטן אני משייפת את האזור שקרוב לקוטיקולה, שיהיה לי משטח אחיד וחלק, וגם בצד השני. ואני ממשיכה בשיוף עם הראש השרה שלי בשביל להחליק את כל האזור. אני לא רוצה שתהיה אפילו גבעה אחת קטנה או סיבה להתנתקויות. וזהו, אני מנקה וזה מוכן, מושלם וקל, תראו איזה יופי.